שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג כיצד ניתן לשבץ מסמך מסוג PDF כמו המסמך הזה בעמוד הראשי של קורס בין הפעילויות והמשאבים בצורה כזאת, בצורה חזותית וזמינה ולא כקישור. אחת האפשרויות הבסיסיות שלנו זה פשוט לקשר משאב וקליק על המשאב, יפתח את המשאב בתוכנה, תוכנת PDF, PDF Viewer כלשהו. אנו רוצים להציג לסטודנטים, לתלמידים, את המסמך באופן חזותי מלא בקורס עצמו. כפתיח לקבוצת דיון, כפתיח לפעילות וויקי, בקבוצת דיון עצמה, בכל מקום. שימו לב. אני עובר למצב עריכה, הפעלת עריכה. עובר לקבצים שלי, שם נמצא מסמך ה-PDF. זהו מסמך ה-PDF. כפתור ימני, Copy Link Location, העתקת מיקום קישור. אני חוזר לקורס. את זה. מצוין. כעת אני מוסיף משאב חדש מסוג פסקה מעוצבת. כמובן ניתן להוסיף כל סוג של פעילות וכל סוג של משאב. אני מגדיל את שטח הכתיבה, עובר למצב HTML וידנית מוסיף את הפקודה Embed SRC שווה גרשיים גרשיים והקישור לקובץ עצמו. שימו לב, ניתן לקבוע את רוחב וגובה החלון. רוחב 500, גובה 500, 500 פיקסלים, נקודות. ניתן להוסיף אחרי הסיומת PDF אפשרויות מיוחדות, אפשרויות תצוגה מיוחדות למסמך עצמו. Shift והספרה 3 מייצר לנו את הסימן סולמית או דיאז, ונכתוב רול בר שווה 1. אפשרות זו תציג לנו פס גלילה לאורך המסמך. לסיום, שמירת שינויים וחזרה לקורס. שימו לב מה התקבל. מסמך די קצר. צריך לשנות קצת את הרוחב בצורה יותר מתאימה. כך ניתן לשבץ מסמך PDF בדף הראשי של הקורס. בברכה ובהצלחה.